כשאמות משהו ממני, משהו ממני ימות בך, ימות בך. כשתמות משהו ממך בי, משהו ממך בי ימות איתך, ימות איתך. כי כולנו, כן כולנו, כולנו רקמה אנושית אחת חיה, ואם לך מאיתנו הולך ועמנו משהו מת בנו, משהו נשאר איתו. Erev Tov. Soirée exceptionnelle ce soir à l'occasion de Yom HaZikaron, le jour du souvenir pour les soldats tombés au front pendant les guerres et opérations d'Israël et pour les victimes d'attentats terroristes. En général en Israël, on marque cette journée par des commémorations, par des recueillements dans les cimetières, par des cérémonies, mais évidemment par des minutes de silence et aussi des veillées chants. Au vu de la situation actuelle, nous avons décidé ce soir de faire une veillée chant virtuelle et nous vous invitons à nous rejoindre et à participer à cette veillée où plus de 10 chanteurs et musiciens francophones, amateurs et professionnels vont interpréter à tour de rôle des chansons de Yom HaZikaron pour rendre hommage à ces vies perdues. Et on se rend maintenant tout de suite à Jérusalem où on va rejoindre Elisa Rak qui va nous interpréter le premier morceau. Bonsoir Elisa. Donc cette chanson Mirtava Acharon, elle a été écrite à partir de la lettre d'un Khayal qui a vraiment existé, Moshe Ochayon Zichrono Livracha, qui est tombé pendant la guerre au Liban en 1995. Et c'est une lettre qu'il a écrite à sa fiancée, qui a été apportée par sa mère, Aïda Namedi, après un concert en lui disant « J'ai jamais pu ouvrir cette lettre, est-ce que tu peux faire une chanson à partir des mots qu'il a écrits ?» ביקש אקדיש לך שיר, אולי רק פזמון לא מוכשר עד כדי כך, מקווה שאהבת את הניסיון. אהובה, איך השלג צנח כאן הלילה רומנטי מאוד, כמה פתיתים לך רציתי לשלוח במכתב האחרון. אל תבכי בגללי, אני כאן מחייך מרצון, תשמרי על עצמך בשבילי, תשמרי על ירון. היום לאבא יש יום הולדת, תמצאי לו שאוהב המון, שלך משה הבן אבוד בלבנון. אל תבכי בגללי, אני כאן מחייך מרצון, תשמרי על עצמך בשבילי, תשמרי על ירון. היום לאבא יש יום הולדת, תמצאי לו שאוהב המון, שלך משה הבן אבוד. היום לאבא יש יום הולדת,
שלך משה, הבן אהוב בלבנון. Nous allons nous rendre à présent à Or Akiba où on va rejoindre Lucie et Gadi Milanez qui vont nous interpréter cette chanson qui est en général très commune pendant les soirées de Yom HaZikaron, Dma'ot Shel Malachim, les larmes des anges, qui a été écrite par Dan Minster et composée par Yoni Rechter. Elle a été popularisée en 1977 par le regretté Arik Einstein, Dma'ot Shel Malachim, interprétation Lucie et Gadi Milanez. Erev Tov David. Alors, j'ai décidé de vous interpréter ce soir une chanson qui me tient particulièrement à cœur. C'est Harim Roshi. Alors, j'ai eu le privilège de servir pendant l'armée dans l'unité des parachutistes et pour l'occasion, je voudrais dédier cette chanson aux soldats de mon unité qui sont tombés pendant l'opération Tsukaitan, bordure protectrice en juillet 2014. C'est parti. הולך אני כעת במישור העובר כילד ההולך לו לאיבוד
ידיים מושטות מבקשות את העזרה להמשיך איתך את המסע. ובצדדים הפרחים כאילו איבדו את זהותם, מחפשים עוד קרן אור שתעזור, עוד נגימה קטנה של מים ממעייני החוכמה תביא להם את התקווה. הרים ראשי, אשא עיניי אל ההרים המחכים, וקולי יישמע כזעקה כתפילת האדם, וליבי יקרא מאין יבוא עזרי. עובר אני כעת בנופים חדשים, הצעדים הם נעשים כה איטיים, מה יש שם שאין פה? שאל אותי עובר, מה בלב אתה שומר? כששעיר שעל גבו מונח כל עברו, מביט סביב ומחפש את עולמו, כשההווה כל כך קשה לא אומר דבר, ארים ראשי אל המחר. ארים ראשי, אשא עיניי אל ההרים המחכים, וקולי יישמע כזעקה כתפילת האדם, וליבי יקרא מאין יבוא עזרי. On connaît tous cette chanson populaire Zemer Noga, plus connue sous le nom Hatishma Koli. Depuis 2003, elle évoque le souvenir d'Ilan Ramon, le pilote et astronaute israélien qui a perdu la vie lors de l'accident de la navette spatiale Columbia en 2003. Ce soir, la chanteuse Orlika va interpréter cette chanson en hommage à la famille Ramon, à Ilan Ramon, mais aussi à son fils Asaf Ramon qui a perdu la vie tragiquement lors d'un entraînement à l'armée, mais aussi à sa femme Rona Ramon, décédée en décembre 2018. התשמע קולי רחוקי שלי, התשמע קולי באשר אינך, קול קורא בעוז, קול בוכה בדמי, מצווה ברכה, ארץ זו רבה ודרכים ברב, נפגשות לדעת, נפרדות לעד, מבקש אדם אך כושלות לא יוכל למצוא את אשר עבד אחרון ימיים, כבר קרוב אולי, כבר קרוב היום של דמעות פרידה, אחכה לך עד יכבו חיי,
כחכות רחל, כחכות רחל, לדודה תשמע קולי, רחוקי שלי, התשמע קולי, רחוקי שלי. Si vous nous rejoignez maintenant, c'est une veillée chant virtuelle spéciale Yom HaZikaron. Des dizaines de chanteurs et musiciens se réunissent pour rendre hommage aux soldats tombés au front et aux victimes des attentats terroristes. On va tout de suite dans le sud d'Israël où nous rejoignons Sarah Amouyal qui va nous interpréter la prochaine chanson. Je vais interpréter la chanson Million Kochavim, 1 million d'étoiles, en hommage au pilote-capitaine Tom Farkash qui a été tué pendant la deuxième guerre du Liban en 2006 dans le crash de son hélicoptère. Cette chanson a été chantée à son enterrement par sa sœur et est devenue le symbole de cette guerre. Ratzita laouf, ratzita kvar ala, im chetzi chihuch, alita למעלה, מיליון כוכבים בשמיים תופסים את הצבע שלך בעיניים, תן רק עוד שנייה אחת לומר לך שלום. רצית לעוף, הלכת רחוק מדי בתוך הטירוף, את מי שישמור עליי, מיליון כוכבים בשמיים תופסים את הצבע שלך בעיניים, רציתי שנייה אחת לומר לך שלום. אני רציתי לשיר, אתה הרמת גיטרה, מלאך מנגן לי עכשיו, אז איתך נשארה, מיליון כוכבים בשמיים תופסים את הצבע שלך בעיניים, רציתי לשיר לך, לומר לך שלום. רציתי שנייה אחת לומר לך שלום, תן רק עוד שנייה אחת לומר לך שלום. À la fin de son service militaire, le regretté auteur-compositeur-interprète Uzi Ritman a écrit une chanson, Miyada Shekachye, qui aurait su qu'il en serait ainsi, qui raconte l'histoire de ces jeunes à 18 ans qui doivent quitter leur foyer, qui doivent quitter leur mère pour aller au front, pour aller s'entraîner en vue de guerre en Israël. Et les paroles étaient assez pessimistes. Et il se trouve qu'elle était diffusée en radio 2 mois avant la guerre de Kippour et qu'elle n'était pas assez encourageante pour les soldats. Les producteurs de la chanson ont demandé à Uzi Ritman de modifier les paroles en des paroles plus optimistes. C'est pour ça qu'à la fin, on retrouve ces paroles-là. Narzor el habayit, on reviendra à la maison. Narzor el hachavirim, on reviendra vers ses amis. Nifshot madezait, on enlèvera ses habits verts. Venarzor leyamim kilfanim, et on reviendra vers les jours d'antan. Miyada Shekachye, Uzi Ritman. זה לא חלום, עוד יבוא היום. יום לא חיכינו 2000 שנה, המלחמה האחרונה. עוזבים את הבית, עוזבים את החברים, לובשים מדי זית והולכים לימים אחרים.
מי ידע שכך יהיה, שבכמה לילות לאלוהים תהפוך מנער ותהיה לבחור מסתער קדימה. מי ידע שכך יהיה, שבכמה לילות לאלוהים תהפוך מנער ותהיה לבחור מסתער קדימה. נחזור אל הבית, נחזור אל החברים, נפשוט מדי זית ונחזור לימים כלפנים. מי ייתן וכך יהיה, שבכמה לילות ללא בית נלך לימים אחרים ונראה יונה עם עלה של זית. מי ייתן וכך יהיה, שבכמה לילות ללא בית נלך לימים אחרים ונראה יונה עם עלה של זית. אם החיים הם חידה לא מפורשת והסודות זורמים בהם כמו נחלים, מנסים למצוא את כל צבעי הקשר, עובדים קשה לבנות פה משהו במילים, ואתה חי בזמן זמנים ספור בלוח ומנסה לשתות את החיים הטוב, ובין כל אלה סך הכל רוצה לשמוח ועל הדרך להגשים איזה חלום. אולי אחרי הכל תגיע לשמיים, אולי אחרי הכל תשמח מהחיים, תאמר תודה ותהפוך פתאום למים ותצטרף לים הרחמים. אולי אחרי הכל תגיע לשמיים, אולי אחרי הכל תשמח מהחיים, תאמר תודה ותהפוך פתאום למים ותצטרף לים הרחמים, ים הרחמים. Au début des années 90, le chanteur et compositeur israélien Aviv Geffen a écrit une chanson, Livkot Lecha, Te pleurer, en hommage à un de ses amis qui a perdu tragiquement la vie lors d'un accident de voiture. Quelques années plus tard, cette chanson a été reprise par la foule lors d'un rassemblement en hommage à Yitzhak Rabin qui a été assassiné quelques semaines plus tôt. On rejoint maintenant à Tel Aviv Manu Gold qui va nous interpréter la chanson. נצח אחי, נזכור אותך תמיד, וניפגש בסוף, אתה יודע. ויש לי חברים, אבל גם הם קווים, אל מול אורך המשגע. כשהעצובים הולכים לים, לכן הים הלוח, וזה עצוב שלהחזיר ציוד אפשר, לא געגוע. לנצח אחי, אזכור אותך תמיד, וניפגש בסוף, אתה יודע. ויש לי חברים, אבל גם הם קווים, אל מול אורך המשגע.
Tov Lekulam, j'ai décidé en ce Yom HaZikaron d'interpréter Ke'ev Shel Lochamim d'Idan Hamedi, qui à l'origine s'intitulait Shir Bli Shem, dans laquelle il raconte de manière cachée ou moins cachée des drames qu'il a vécus pendant son service. Il a composé Ke'ev Shel Lochamim quand il était encore à l'armée. ערב ראשון של לבד, יושב וכותב לך מכתב על כל הדברים שהיו, כל מה שקרה בדיוק. אותיות מופיעות על הקיר, אני הפחד נעים להכיר, הדמויות אוהבות לשחק, זזות כאן בבית הריק, ואת לא יודעת כמה ממך ניסיתי להסתיר את כל הסיוטים בלילה, צרחות ודם על המדים. את לא מבינה כבר למה אני מזמן כבר לא אני. תמונות רצות מאותו לילה, דמעות כאב של לוחמים. זה ערב ראשון שאת שם, שוכב וחושב לא נרדם, השקט ליד מתנגן, מקדיש לך עכשיו שיר בלי שם, שיר בלי שם. ואת לא יודעת כמה ממך ניסיתי להסתיר את כל הסיוטים בלילה, צרחות ודם על המדים. את לא מבינה כבר למה אני מזמן כבר לא אני. תמונות רצות מאותו לילה, דמעות כאב של לוחמים.
Ce soir est très particulier. Plus que jamais, à Yom HaZikaron, nous ressentons le besoin de solidarité, de fraternité et d'amour et de serrer fort dans nos bras ceux qui ont perdu ce qu'ils avaient de plus cher. Dans ce contexte où chacun est chez soi, j'espère que ces quelques chansons apporteront du baume au cœur aux familles endeuillées. La petite fleur que je porte ici est le symbole de Yom HaZikaron, elle s'appelle Dam HaMaccabim, traduite par l'immortel rouge, et d'après la légende, c'est une fleur qui pousse sur un sol où le sang juif a été versé, et particulièrement le sang des Maccabim qui se sont battus et révoltés contre les Grecs, l'histoire de Hanouka. La chanson que je vais vous interpréter maintenant, c'est une chanson qui a été écrite par Nathan Yonatan, qui s'appelle Kmo Balada, et qui rend hommage à son fils Lior, tué pendant la guerre de Kippour. אם זר קוצים כואב, זה מה שאת אוהבת. אלך אל המדבר, לשם אל מה לכאוב. ואם שירים אהבת, רק שכתובים באבן, בין הקיפים הרוח, ובסלעים אכתוב. ואז כשנתכסה עם החולות בחושך, בספר הדברים בחושך יתכסה. תגידי לי מילים יפות מפרי ואושר, וכנראה אהב אותי האיש הזה. זר קוצים כואב, זה מה שאת אוהבת. אלך אל המדבר, ושם אל מה לכאוב. ואם שירים אהבת, רק שכתובים באבן, בין הקיפים הרוח, ובסלעים אכתוב. ואז כשנתכסה עם החולות בחושך, בספר הדברים בחושך יתכסה. תגידי לי מילים יפות, יפות מפרי ואושר, וכנראה אהב אותי האיש הזה. Salam et bonsoir, je m'appelle Ariel, je viens de Strasbourg à l'origine et j'habite à Be'er-Sheva en Israël maintenant. Je participe à cette soirée de Yom HaZikaron qui est un peu spéciale cette année puisqu'on ne peut pas être tous ensemble pour célébrer et commémorer les victimes tombées pendant les guerres de l'État d'Israël et les victimes des attentats terroristes qui ont eu lieu depuis la création de l'État d'Israël. J'ai choisi une chanson qui me tient particulièrement à cœur, ça s'appelle Shifrei Ma'oz. Elle a été composée par Naomi Shemer, une chanteuse israélienne qui avait de très bons liens amicaux avec la France. Elle avait effectivement pas mal d'amis très proches en France. Et son fils, Ariel Horowitz, avec qui j'ai eu le plaisir de jouer dans un de ses projets avec l'orchestre, la Symfonietta Israélite Be'er-Sheva dont je fais partie. Donc Ariel Horowitz a repris la chanson de Naomi Shemer, de sa mère, et on a fait un arrangement que j'aime beaucoup et que je vais chanter ce soir. Voilà. לך נראה לשבח, אחק אחק ליד מתים, הפרדסים נתנו ריח. עבור במנהרות ובמצדות ובמרות, ובניקות צועים ובבחירות עפר.
נפשי. מעוז צור ישועתי, מבצר הקש וקישיה. עצר שקן ליד מיתי, עומדים בלבן פורח. עבור במנהרות ובמצדות ובמרות, ובניקות צרים ובמחירת עפר, אי שם בלב הלילה דרוך בחרישי, מביט בי מבקש נפשי. עבור במנהרות ובמצדות ובמרות, ובניקות צרים ובמחילת עפר, אי שם הלב הלילה דרוך וחרישי, אוהב לי מבקש נפשי. אבוי לי מי עוקצים ואבוי לו מי נפשי, אבוי לי מבקש נפשי. אבוי לי מבקש נפשי. Voilà, cette Veilléchant spéciale Yom HaZikaron touche à sa fin et nous finirons avec cette note d'espoir, une chanson écrite et composée par Naomi Shemer, Lou Yehi. Ce serait un peu la version israélienne de Let It Be des Beatles, qu'il en soit ainsi, que nous interprète Aviva Block depuis Nice, en France. C'est l'occasion pour moi, avant de clôturer cette émission, de remercier toutes les personnes qui se sont mobilisées derrière ce projet, tant les musiciens, les chanteurs que l'équipe technique. Très bonne soirée. עוד יש מפרש לבן באופק מול ענן שחור כבד, כל שנבקש לו יהי. ואם בחלונות הערב אור נרות החג רועד, כל שנבקש לו יהי. לו יהי, לו יהי, לו יהי, כל שנבקש לו יהי. לו יהי, לו יהי, לו יהי, כל שנבקש לו יהי. בתוך שכונה קטנה מוצלת, בית קט עם גג אדום, כל שנבקש לו יהי. זה סוף הקיץ, סוף הדרך, תן להם לשוב הלום, כל שנבקש לו יהי. לו יהי, לו יהי, לו יהי, כל שנבקש לו יהי. לו יהי, לו יהי, לו יהי, כל שנבקש לו יהי. ואם פתאום בתוך מאופל על ראשנו אור כוכב, כל שנבקש לו יהי. אז תן שלווה, ייתן גם כוח לך